הולה הולה, מה נשמע? אני הולכת לדבר קצת על סטורי טלינג, כמו שאתם רואים. להרצאה יהיו 3 שלבים. השלב הראשון שאנחנו נדבר עליו זה ככה הבסיס, ניישר קו לכולם. הדבר השני שנדבר עליו יהיה ככה על כתיבה באופן כללי, תהליכי כתיבה יותר. והדבר השלישי זה הבסיס, כאילו, עיקר סטורי טלינג. רגע. הדבר הכי חשוב זה זה. אוקיי. אז אני לונה, זאת כיסי, חתולה שלי. ובין היתר אני מפתחת וכותבת של Out of Mind, ככה זה אנחנו עושים, אני ותמיר פה, תרים יד. בזמננו הפנוי, מעבר לזה אני גם עובדת כמפתחת באודיו קודס, למי שמכיר. בהרצאה, ספוילר, יש ספוילרים. אז לפני כל ספוילר יעלה השקף הזה, איפה שכתוב עכשיו example, יהיה כתוב את שם המשחק. מי שמפריע לו, מי שכואב לו אותו משחק, לאטום אוזניים, לעצום עיניים, לצאת החוצה, ניתן לכם קיו שאתם יכולים לחזור אלינו. זה ככה חשוב. כשאני אסיים לדבר על הספוילר, יהיה לנו ספוילר קאבר, שלא חלילה נעשה פדיחות פה לאנשים. אז קצת רקע, אני אדבר על 3 משחקים שהייתי חלק בפיתוח שלהם. הראשון זה ליטרבוקס גלור, שזה משחק שהוא סוג של casual כזה, פשוט מתבסס על מכניקות בעיקר, להעביר את הזמן, לכיף ככה. נדבר על קארן אטאקס, שמי שיצא לו לשחק פה נהדר, מי שלא זה ויז'ואל נובל, מאוד הומוריסטי, ככה לתקופת הקורונה היה כיף חיים. ו-Out of Mind, כמובן המשחק העיקרי שאני ותמיר מפתחים, שהוא RPG והוא מבוסס בחירות, ובסוף יולי יוצא הדמו הרשמי שלנו, אז מוזמנים לחכות. הנה אנחנו מגיעים לעיקר, אז בואו נתחיל מפיתוח הרעיון באופן כללי. אז נתחיל מבחירת הז'אנר, שזה הבסיס, זה האישור קו שלנו. לפני שאנחנו מתחילים לחשוב על סיפור וכו', אנחנו רוצים לבחור את הז'אנר. המלצה אישית, תשחקו במשחקים כמה שיותר, תנסו למצוא מכנה משותף בין כל המשחקים שאהבתם, משם אנחנו יכולים להתקדם. מבחינת פיתוח של משחק, מעבר לבחירת הז'אנר עצמו, אנחנו צריכים להסתכל על עוד פרמטרים, ואחד מהם זה כמה אנחנו מוכנים להשקיע וכמה זמן יש לנו בפועל כדי לפתח את המשחק. האם אני רוצה לפתח משהו שהוא שבוע, חודש, יש לי שנים להשקיע, כמה זמן ביום אני יכולה להשקיע עליו. זה גם פרמטרים חשובים כדי שנוכל להתקדם עם זה אחר כך. אז פיתוח הרעיון עצמו, אז אני אתן פה דוגמאות. ליטרבוקס גלור, המשחק שאני ותמיר פיתחנו כחלק מפרויקט, היה לנו שבוע אחד בלבד, אז בגלל זה נבחר הז'אנר casual, ואני ותמיר פחות ככה מתחברים לקאז'ואל, אז החלטנו שזה יהיה משהו קצת יותר הומוריסטי, אז לקחנו חתול, חתולים זה כיף. וחוץ מזה, כל הרעיון של המשחק הוא שיש לנו איזה חתול, מנסה למצוא את הארגז חול שלו, ויש זמן מוגבל. אז זה ככה עניין של שבוע. בקארן אטאקס היה לנו סביב השבועיים או חודש, אני כבר לא זוכרת לפתח את המשחק. נבחר עבורנו ויז'ואל נובל, כלומר לא היה לנו איך לשחק עם זה יותר מדי. אז שיא תקופת הקורונה בזמנו, החלטנו לפתח משהו ככה קצת יותר הומוריסטי, קצת יותר זורם. בר סימנטוב, חברנו הוותיק, הוא הדמות הראשית. הרבה מימים, הרבה צחוקים, הרבה כיף. אז זה עניין של שבועיים חודש. ב-Out of Mind היה לנו, obviously זה הפרויקט גמר שלנו, התחיל כפרויקט גמר שלנו, מינימום שנה לפיתוח. אני ותמיר החלטנו שאנחנו רוצים ככה להמשיך עם זה, אז יותר. אז הלכנו באמת על סגנון שהוא RPG, בהתחלה הרעיון היה שזה יהיה turn-based, וככה ככל שהמשכנו לפתח הבנו שזה פחות מתאים לסיפור שלנו turn-based, אז שינינו את זה למערכת בחירות, והיום המשחק מוגדר כ-RPG, story-based, מבוסס בחירות. אז בואו נדבר קצת על בחירת קהל היעד שלנו, שזה גם משהו שהוא מאוד מאוד חשוב לאיך אנחנו עובדים על הסיפור אחר כך. אני אתחיל מאיך אנחנו בוחרים את קהל היעד, אז מעבר לדבר שהוא... תמיר. אז מעבר לאיך אנחנו בוחרים את... סליחה, אז כשאנחנו בוחרים את קהל היעד, אז אנחנו צריכים קודם כל להתמקד על הדברים הכי בסיסיים שיש לנו, שזה לצורך העניין הגיל, זה הדבר הכי בסיסי שאנחנו צריכים להסתכל עליו,
אז באמת אני קודם רוצה לראות האם יש לי איזה שהם תכנים שלא מתאימים לגילאים מסוימים. יש לי, לא יודעת, כללות, יש לי דברים גרפיים שלא מתאימים לגילאים מסוימים. זה יהיה החסם התחתון שלי. מעבר לזה, אני כמובן יכולה להסתכל על משחקים אחרים שדומים למשחק שלי ולראות פחות או יותר איזה טווח גילאים הם נותנים. וכמובן, לנסות לדמיין מי ישחק במשחק שלי, איזה אנשים אני מדמיין, מה הם אוהבים לעשות באופן כללי, מה הם אוהבים לשחק, ולפי זה לבחור את טווח גילי היעד שלי. לגבי המתי זה עניין שהוא קצת יותר מעניין. בדרך כלל המתי זה עכשיו. בחרתי ז'אנר, פיתחתי קצת יותר את הרעיון, שווה עכשיו לבחור את קהל היעד שלי, כלומר, כדי שאני אדע איך להמשיך לפתח את המשחק מבחינה סיפורית וכל הבחינות האחרות. ב-Out of Mind העניין הזה היה טיפה שונה, כי ב-Out of Mind היה הרבה יותר חשוב לנו הסיפור והמסר שאנחנו רוצים להעביר. אז החלטנו קודם כל להתמקד על זה, ואחר כך באמת להסתכל על קהל היעד, וזה מה שקרה בפועל. התוצאות כמובן שונות מאשר אם זה היה הפוך, אז זה גם נקודה שאתם צריכים לחשוב עליה. טוב, אז שחקן תמיד חייב להגיע קודם, אנחנו תמיד צריכים להסתכל איך השחקן רואה את הדברים. אז תמונה מספר 1, תמונה מספר 2. מי היה ממשיך לשחק במשחק שסצנת ההתחלה שלו הייתה תמונה מספר 1? אוקיי, ומי היה מעדיף את תמונה מספר 2? יפה. למה זה בסופו של דבר? אז תמונה מספר 1 זה נראה לנו מאוד מאוד ילדותי. הקולור פלט הוא מאוד מפוזר, לא אסוף. אנחנו רואים פה את הדמות שמופיעה בדיאלוג, והיא כאילו מסתורית והיא קצת אפלה, אבל זה לא מתאים לכל הרקע שיש לי. לעומת זאת, בתמונה מספר 2, אנחנו רואים פה פלטת צבעים הרבה יותר אחידה. אנחנו רואים פה ככה, הכל מעביר לי מסר מאוד ברור ואחיד. השחקן מבין לקראת מה הוא הולך. עכשיו, הנקודה הזאת היא סופר סופר חשובה, במיוחד, שוב, סצנת ההתחלה, זה מה שאמור לגרום לשחקן להישאר בסופו של דבר. כשעבדנו על המצגת הזאת, אז ככה דיברתי פה עם גיא, והוא אמר לי, אבל לונה, את מדברת פה על גרפיקה, מה הקשר לסטורי טלינג? אז האמת שזאת שאלה מעולה. בסופו של דבר, כל דבר במשחק שלי מספר את הסיפור שלי. זה גרפיקה, זה מוזיקה, זה הקווסטים שאני עושה, הדמויות שאני עושה, הכל נועד כדי בסופו של דבר להציג את הסיפור שלי. זה כל הבסיס שלי, מפה אני יכולה להתקדם. ודוגמה טובה לאיך גרפיקה ותאורה, באופן ספציפי, הדוגמה שאני הולכת להראות עכשיו, יכולים בעצם לספר סיפור. אז דוגמה מספר 1, כשיש לי תאורה שהיא מול הפנים, זה מציג את התווי פנים שלי, אני יכולה הרבה יותר להזדהות עם מה שהדמות שלי מרגישה. לעומת תמונה מספר 2, התאורה שלי היא מלמטה. במצב הזה, יש לנו כבר היום קונוטציה לזה שתאורה מלמטה מסמנת משהו לא טוב. אז זו דוגמה מעולה, שממש נכנסת למה שאני מנסה להעביר פה, שגרפיקה, מוזיקה, סיפור, קווסטים, פאזלים, הכל יכול להבהיר לשחקן בעצם מה קורה פה. אז בואו נדבר קצת על תהליך הכתיבה עצמו. מבחינת תהליך הכתיבה, אז יש לנו שתי צורות עיקריות. יש לנו את הצורה הלינארית, שאני כותבת רגיל, התחלה, אמצע, סוף. עכשיו, כשאני אומרת התחלה, אמצע, סוף, זה לא בהכרח חייב להיות סיפור לינארי, יכול להיות לי כמה סופים, אבל התהליך שבו אני כותבת את הדברים הוא תהליך שהוא כרונולוגי. עכשיו, בתהליך הזה יש לנו יתרון מסוים. אני לומדת ביחד עם השחקן שלי. אני מכירה את הדמויות ואני מכירה את הסיפור יותר לעומק ביחד עם השחקן, אז אני מציגה לו את הדברים באופן נכון. אני מציגה לו את הדברים באופן של, בגלל שאני מכירה את הדמויות ביחד איתו, אני לא קופצת מעל הראש שלי וכבר, טוב, כאילו, אוקיי, אז אני כבר יודעת שהדמות הזאת היא א', ב', ג', אז זורקת את זה פנימה. השחקן לא בהכרח יודע את זה, אני צריכה לבנות את זה בשבילו, ולכן הצורה הלינארית טובה לזה. אני נבנית ביחד עם השחקן. הצורה הלא לינארית, אני יכולה להתחיל מכל נקודה. אני יכולה להתחיל מהסוף, מהאמצע, מההתחלה. אני יכולה לזרוק רעיונות באמצע. כמובן שבשלבי הפיתוח, אם אני כבר מתחילה לפתח את המשחק, מומלץ ככה להתעסק יותר עם ההתחלה. אבל בגדול, עד היום, גם ב-Out of Mind, אני קופצת לכל מיני מקומות, רושמת לי דברים לסוף, לאמצע, איפה שתרצו. היתרון בזה, לא נאבד לי שום דבר בדרך. אני יכולה לזרוק רעיונות כמה שאני רוצה, ולמלא את המשך המשחק שלי בצורה כזאת שאני לא כמו סוס. החיסרון בצורה הזאת זה, א',
יכול להיות מאוד מפוזר, סותר את מה שאמרתי קודם, אני כבר מכירה יותר את הדמויות שאני מכירה יותר את הסיפור, יהיה לי הרבה פעמים קצת יותר קשה להציג לשחקן את הדמויות באופן שהוא יוכל להבין אותו מאפס. ונקודה נוספת זה, אם הגעתי נגיד, אני בהתחלה התחלתי לכתוב פה עוד איזה רעיון נוסף, איך אני אחר כך מחברת את זה? אז פתרון. אני באופן אישי מאוד מאוד אוהבת לעשות reverse engineering. כלומר, אני לוקחת את הרעיון הזה, אני מגיעה לנקודה שבה אני רוצה לחבר אותו, ואני מתחילה ללכת אחורה. כלומר, אני אומרת, טוב, אז אם זו הנקודה שאני נמצאת בה, איך הגעתי לפה, ואיך הגעתי לפה, ואיך הגעתי לפה, וככה אני חוזרת לנקודת אמצע שלי. שיטה טובה לזה, זה לזרוק פשוט הרבה רעיונות, לעשות brainstorming מהרעיונות הכי גנריים של, לא יודעת, היא הלכה לפה כי היא צריכה לאסוף X, ועד הרעיונות הכי הזויים שאתם יכולים לחשוב עליהם. הרבה פעמים השילובים של הדברים האלה שאתם חושבים עליהם בבריינסטורמינג, זה האופציות הכי טובות. טוב, אז שיטות שונות של כתיבה, אז יש לנו את השיטה המאוד גנרית של לכתוב את זה על קובץ דוקס, כולם מכירים את זה. זה אגב אמיתי מקארן הטקס. השיטה הזאת נהדרת כי אני יכולה לפרט כמה שאני רוצה. אני יכולה להרחיב כמה שאני רוצה, לא צריכה לחשוב יותר מדי על איפה לקצר. השיטה השנייה היא שיטה גרפית, ואני אסביר את מה שאתם רואים פה. בשיטה הגרפית אנחנו צריכים עזרים ויזואליים, כי אם לא הכל נהיה מבולגן. אז זה אגב דוגמה מ-out of mind. יש לי איזשהו event בסיסי, שזה יכול להיות דיברתי עם מישהו, הלכתי לאנשהו, יש לי actions ופאזלים, יש לי כל מה שמסומן באדום מתקשר לי לבחירות רעות, כל מה שמסומן בירוק מתקשר לבחירות טובות, וזה גרף אמיתי מהדמו של out of mind. היתרון בשיטה הגרפית זה שאני עכשיו רוצה להכניס משהו לאמצע, אני לא צריכה עכשיו להתחיל לחפש את זה כמו שהייתי צריכה בשיטה המילולית בעצם. אני סידרתי לי את זה בצורה כזאת שיהיה לי מאוד נוח לדעת איפה כל דבר נמצא. אני יכולה ישר לקפוץ לפה ולהגיד, טוב, רציתי להכניס את זה, יאללה, זה פה. שוב, בעיה, קשה מאוד להרחיב בשיטה הזאת, אתם רואים שיש לי פה הערות בצדדים, וכמובן השיטה ההיברידית לשלב בין שניהם, כלומר להרחיב איפה שאני צריכה. אז בואו נדבר על החיבור של מכניקות וסיפור. בגדול, כשאנחנו מדברים על משחקים מבוססי סיפור, אנחנו רוצים שהמכניקה תשרת את הסיפור שלי. עכשיו, ב-out of mind לדוגמה, כמו שאמרתי קודם, רצינו בהתחלה שזה יהיה turn-based, כלומר משחק מבוסס תורות כמו פוקימון, כמו אנדרטייל, ששאבנו מהם המון השראה, וככל שהתקדמנו עם הסיפור, הבנו שאין לנו איפה להכניס את זה, אין לנו מקום לזה, זה לא משרת את הסיפור שלנו. וזה היה הנקודה שבה אמרנו, טוב, זה יוצא החוצה, אנחנו עכשיו מכניסים בחירות, כי זה משרת את הסיפור שלנו. אז זו דוגמה טובה לאיך המכניקות שלי יכולות להציג את הסיפור שלי. יש גם אבל מקרים הפוכים, בהם אני דווקא רוצה שהסיפור יציג את המכניקות שלי. דוגמה ממש טובה לזה תהיה Life is Strange, אני לא ארחיב הרבה, זה לא ספוילר. אז ב-Life is Strange לדמות הראשית יש איזשהו כוח, ובגדול הסיפור נועד כדי להציג את הכוח הזה לאורך זמן. ולהראות כל מיני שינויים שיכולים להתקיים בו, וכל מיני טוויקים, והם מרחיבים אותו, דוחקים אותו לפינה. הם עושים עם זה הרבה דברים, אבל הסיפור ב-Life is Strange נועד נטו כדי לשרת את המכניקה שלהם. אז זה גם נקודה. עכשיו, נחזור רגע אחורה. מבחינת איך המכניקה שלי יכולה לשרת את הסיפור, אז דוגמה מעולה לזה תהיה, האם אני רוצה שככל שאני מתקדמת במשחק, רמת הקושי שלי תעלה? לא בהכרח המצב. יכול להיות לי מצב שבו אני דווקא רוצה שרמת הקושי תרד, כי אני רוצה להציג לשחקן כמה הדמות נהייתה חזקה, אולי אפילו godlike, ואני רוצה שהוא באמת יבין שהנה הדמות עשתה איזשהו מעבר מבחינת הכוח שלה וההתחזקות והסקילים שלה, ולהראות לו של יותר קל לך, והנה למה. אז זה לדוגמה, דוגמה קצת פחות שאנחנו רואים אותה, אבל זו דוגמה נהדרת לאיך המכניקות שיכולות לשרת את הסיפור. הגענו לעיקר, סטורי טלינג. אז אני רוצה לדבר על בניית דמויות והפיתוח שלהם. מהבחינה הזאת אני רוצה לדבר כאן על 3 סוגים עיקריים של דמויות. יש לנו את הדמות הראשית. הדמות הראשית אנחנו רוצים שהיא תהיה יחסית relatable, אנחנו רוצים שהשחקן יוכל להתחבר איתה, ולכן היא לא יכולה להיות מושלמת. אנחנו חייבים למצוא את הדמות הראשית שלנו איזה שהם flaws
שישרתו את המסע שלה. כלומר, אנחנו רוצים שהיא תצטרך, מעבר לכל מיני אתגרים חיצוניים שהיא תצטרך להתמודד איתם, גם אתגרים פנימיים. איך החסרונות של הדמות שלי מונעות ממנה להתקדם, ואיך היא פותרת אותם. אז זו נקודה סופר חשובה. עניין שני זה דמויות משנה. דמויות משנה שלנו הן גם מאוד חשובות, כי הן נועדו כדי להציג לי את העולם ואת הסיפור שיש לי מסביב, את הסביבה שלי, אז גם בהם צריך מאוד מאוד להתעמק. ונקודה שלישית, כמובן, הנבל שלנו, וילנס, סופר חשוב. מהבחינה הזאת יש שתי דוגמאות עיקריות לווילנס. יש לנו את הדארק לורד, שהדוגמה טובה לזה תהיה וולדמורט. הוא בעצם סוג של וילן שאין לו איזה יכולת, לשחקן אין יכולת להבין, כאילו להגיד, טוב, אני מבין למה הוא עושה את זה. בדרך כלל זה איזו שליטה עולמית. אתם יודעים מה? אולי אתם מבינים למה אתם עושים את זה. אבל בדרך כלל זה יהיה משהו כמו שליטה עולמית או משהו כזה. סוג שני זה מורלי גריי וילן. אני יכולה להבין באיזשהו מקום למה הוא עושה את זה. טאנוס מבין, אני באופן אישי מבינה למה הוא הלך לכיוון שהוא הלך בו. אז מורלי גריי וילנס הם גם נקודה ממש טובה, אני באופן אישי מאוד אוהבת. ובואו נדבר קצת על טולס שאפשר להשתמש בהם. אז יש לנו את מודל 5 התכונות, שזה מודל מהפסיכולוגיה. אני באופן אישי, כשהתחלתי לכתוב דמויות, היה לי מאוד מאוד קשה למצוא להם את התכונות שלהם. או שהייתי כותבת יותר מדי תכונות וזה נהיה עמוס ומוזר, או שהייתי כותבת מעט מדי תכונות ואז זה לא דמות, זה לא בן אדם. וככל שחקרתי יותר, ראיתי שקיים המודל הזה, זה מודל מפסיכולוגיה מסביב שנות ה-50, אם אני לא טועה. והמודל הזה בעצם מתאר את 5 התכונות העיקריות שלכולנו יש. וזה ספקטרום, כלומר, אם יש לי פתיחות מסוימת, אז האם אני אינבנטיב, והאם אני סקרנית יותר, או האם אני מאוד מקובעת ומאוד ככה זהירה בפעולות שלי. כמובן, זה ספקטרום, אני יכולה להיות בקצוות, אני יכולה להיות אגב בשתי קצוות משני צדדים, או שאני יכולה להיות באמצע, ניטרלית לסוג תכונה הזאת לצורך העניין. אז אפשר לשחק עם זה המון, זה בסיס מעולה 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 לכתיבת דמויות, מאוד ממליצה, קישור בסוף. מבחינת דמויות משנה, זה ה-worksheet שאני עובדת איתו, אז מעבר לפרטים היבשים, יש לי personality traits, ששם אני מכניסה נטו דברים מפה. יש לי strengths, weaknesses, nervous tics and whatever. backstory, אני באופן אישי אפילו בהתחלה, לא כתבתי backstory לדמויות משנה שלי. טעות, טעות, טעות. כשאני כותבת backstory לדמויות משנה שלי, אני מביאה להם אופי, אני מביאה להם עבר, אני יכולה לשלב את זה בתוך המשחק שלי. אני יכולה להפוך אותם להרבה יותר מעניינות. שוב, לא לכל דמות משנה, לא מעניין אותי דמות שאומרת שורה אחת לאורך כל המשחק, אבל כן מעניין אותי דמות שיש להם טיפה יותר משמעות, שיש להם אפילו קווסט אחד. גם לזה אני עושה character sheet כזה. וכמובן יש לנו פה עוד כמה דברים, כמו best friend, זה נגיד דברים שאתם יכולים אחר כך, אם יש לכם איזה עיר, ויש לכם בה כמה דמויות משנה שהן קצת יותר חשובות, אז לכתוב כאילו מי חבר של מי וכולי, ואפשר לעשות את זה קווסטים אחר כך, זה נתן לי כבר לפחות 2 רעיונות לקווסטים ב-out of mind. לעומת זאת, לדמות הראשית יש לי character sheet שהוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר מגוון, מעבר לדברים שראינו שהם באמת זהים, יש פה best friend ו-worst enemy, ויש פה favorite foods ואיזה ספרים הוא אוהב לקרוא, ומה הפחדים הכי גדולים שלו, ומוטיבציות וכולי. כמובן שהדמויות הראשיות שאני צריכה הרבה יותר לעבוד לעומק וקשה. דמויות ראשיות, אגב, לא רק הדמות הראשית שלי שאני משחקת, זה דמויות שנשארות איתנו לאורך כל המשחק. זה הנבלים שלנו, זה דמויות שהן גיידנס, לדוגמה. גם להם הייתי עושה worksheet שהוא כזה. כתיבת דיאלוגים, אחד הדברים שאני הכי התקשיתי איתם. אז כשאנחנו מדברים על כתיבת דיאלוגים, אנחנו מדברים פה על כמה נקודות עיקריות. אני רוצה להבהיר, כתיבת דיאלוגים זה לא רק כתיבת טקסטים, כתיבת דיאלוגים זה גם איך אני כותבת את הטקסט. בואו נניח, יש לי עכשיו איזו דמות שהיא זרה, היא לא מהמדינה הזאת. אולי אני רוצה לכתוב לה קצת שגיאות כתיב. יש לי דמות שהיא קצת יותר עמך מהדמויות האחרות. אולי אני רוצה לשים לה כל מיני דברים שיסמנו שזה סלנג. דמות שהיא יותר ביישנית, אולי כדאי שאני אשים לה גמגום במרכאות לאורך הטקסט.
זה דברים שיכולים להעביר אופי, זה דברים שיכולים להעביר את הסיפור של הדמות, את הסיפור של המקום, לשים אמפסיס גם על איך אתם כותבים את הטקסט, זה סופר חשוב, וזה מעביר לשחקן כל כך הרבה יותר. כמובן, כמו שאמרנו, להבין את הדמויות מבפנים, להבין אותם לעומק, זה נותן לנו את הדרך לכתוב דיאלוגים כל כך הרבה יותר טובים, כל כך הרבה יותר עמוקים. הדיאלוגים הראשונים שכתבתי כמובן היו בלי ה-character worksheets שלי, ואחרי שכתבתי את ה-character worksheets, חזרתי לדיאלוגים שלי ואמרתי, זה כל כך גנרי ומשעמם, וכתבתי אותם שוב, ופתאום יש לזה כל כך הרבה עומק, יותר עומק ועניין, אז ממליצה. כמובן, לכל אחד מהם כותבת backstory, מרחיבה לא מעט. מאוד ממליצה למי שאוהב להכניס הומור למשחק שלכם. המשחק Out of Mind הוא משחק יחסית רציני, אז הרגשנו את הצורך הבלתי נשלט להכניס יותר הומור לשם. אבל נקודה נוספת שאני רוצה להגיד על זה, זה לקצר. השחקן שלכם לא מטומטם. תרמזו, אל תרחיבו יותר מדי, אל תכניסו הוראות מדויקות מדי. זה ישעמם את השחקן. השחקן פשוט ירגיש כאילו, מה זה? זה לא משחק, זה סט הוראות. תרמזו לו, תנו לו ככה להבין בעצמו מה קורה. זה הרבה יותר כיף, זה הרבה יותר מעניין. בטוחה שאתם יכולים לחשוב על משחקים שעשו את זה, וכשאתם הבנתם, הרגשתם כל כך הרבה יותר טוב מאשר אם היו אומרים לכם, תעשו א', ב', ג'. ספוילר, דוקי דוקי ליטרצ'ר קלאב. אמנם זה ספוילר אל האמצע, אגב, לא לסוף, אז מי שרוצה, זה הזמן לאטום אוזניים, לעצום עיניים, להסתובב, לצאת. אם לא, 3, 2, 1, סבבה. בואו נדבר על שבירת הקיר הרביעי. שבירת הקיר הרביעי זה כלי מדהים, מדהים, מדהים. לא חובה בכל המשחק, כמובן, לא כל המשחקים רוצים שזה יהיה. יש לו כמה נקודות שאני רוצה לגעת בהן. נקודה ראשונה זה מתי אני שוברת את הקיר הרביעי. יש משחקים כמו one shot. one shot זה משחק שבו הקיר הרביעי נשבר בשלב מאוד מאוד מוקדם עד גבול בהתחלה ממש. שאלה טובה, שכחתי להגיד. הקיר הרביעי זה בעצם כשהמשחק מדבר באופן ישיר אלינו. כלומר, המשחק לא מדבר לדמות שלנו, הוא מדבר אלינו באופן ישיר, כמו, אל תשכחו לשמור את המשחק שלכם. אז כמו שאמרתי, בוואן שוט באמת הם עושים את זה ממש מההתחלה, הם מדברים לשחקן, זה הולך לאורך כל המשחק, אבל אם החלטנו שאנחנו לא רוצים לעשות את זה בהתחלה, שאנחנו רוצים שזה יהיה איזשהו גורם הפתעה, אז גם לזה יש כמה חוקים. מי אומר את זה? כלומר, אם עכשיו אני אקח איזושהי דמות שהשחקן לא מכיר, ופתאום היא תשבור לי את הקיר הרביעי, זה משעמם. אני לא מכירה אותה. בסדר, אז מה? אז היא אמרה, משוגעת, לא יודעת, whatever. אבל אם אני אומרת את זה, אם אני עושה את השבירת קיר הרביעי מדמות שהשחקן כבר מכיר, שיש לו איזשהו עבר איתה, ופתאום היא אומרת איזה משהו שפונה ישירות לשחקן, השחקן יושב שם והוא כאילו, אוקיי, אני יכולה להגיד לכם שכשאני הגעתי לחלק הזה, הרגשתי לא בנוח. ונקודה נוספת זה שמאוד בקלות זה יכול להפוך להיות קרינג'. אני אתן דוגמה בלי ספוילר, ממשחק יחסית חדש. בסוף המשחק מגיעים, ולאורך כל המשחק יש כן איזושהי דמות שמדברת איתנו, ככה באופן ישיר, ובסוף המשחק היא אומרת לנו משהו בסגנון של לא משנה איפה תהיה ולא משנה מה תעשה, כשאתה שומע רעש מאחוריך, כשאתה רואה איזה אור או צל מאחוריך, זה אני. עכשיו, קצת קרינג', כאילו יש דרכים יותר טובות לעשות את זה, לא ממליצה, אז תחשבו טוב טוב על איך אתם שוברים את הקיר. זו גם נקודה ממש חשובה. פה סיימתי לדבר על זה, ואף אחד לא עצם אוזניים ויצא, אז אני אמשיך. רפרנסים ואיסטר אגס זה nice to have מאוד, אני אוהבת. רפרנסים, אני אסביר הפעם. אז רפרנס זה כשאני פונה בעצם לאיזשהו משהו חיצוני למשחק שלי. דוגמה ראשונה לזה, וטובה מאוד, מורטל קומבט, הכניסו את קרייטוס למשחק שלהם. אז זה רפרנס. מבטיחה לכם, כל האנשים שאהבו את God of War התלהבו בטירוף כשהוא נכנס למורטל קומבט. רפרנס שני זה מ-Out of Mind אגב. אני הכנסתי, יש לנו פה את השלושה עלים שלנו, רונלד, פרדריק וג'ורג'. מי שזיהה, הארי פוטר, 3 אחים משם, אמנם הם יותר אחים, אני יודעת, הכנסנו 3, לא צריך יותר, זה מוגזם. אבל מי שזיהה את הרפרנס הזה,
היה לו ממש נחמד, קיבלתי על זה תגובות ממש טובות, אז הרפרנס נשאר. עכשיו אנחנו נדבר, על איסטר אגס. אז כשאנחנו מדברים על איסטר אגס, זה בעצם איזשהו משהו שחבוי לי בתוך המשחק, שאם השחקן עושה X, Y, Z, הוא יכול לגלות אותו. אז דוגמה ראשונה, קרייסיס 2, יש לנו איזה מעלית שם שאנחנו עושים בה איזה משהו. אם אנחנו עושים כמה פעולות וחוזרים למעלית, יש שם מסיבת דיסקו. זה משחק שוטר, אז פתאום לראות דבר כזה זה מאוד נחמד. נקודה נוספת שאני מאוד מאוד אוהבת באיסטר אגס זה Developers Room. אז זה מפוקימון כמובן, איך אפשר להמשיך בלי פוקימון. וסיריוס סם, שאני חושבת שכמעט בכל משחק שלהם, אם לא בכל משחק שלהם, הם שמו איזה Developers Room כזה, אז הם עשו את זה קצת יותר אקסנטיב עם ממש הפנים של המפתח, אחד המפתחים שם. אז זה תמיד נחמד, אנשים נורא נהנים מזה, אני באופן אישי מאוד אוהבת כשיש Developers Room, אז nice to have, לא חייב. Foreshadowing זה, אחד הכלים הכי חזקים בעיניי שיש שם במשחקים מבוססי סיפור. Foreshadowing זה בעצם כשאני רומזת לשחקן במהלך המשחק, בדרכים כאלה ואחרות, על מה הולך לקרות בסוף, על מה יהיה הקליימקס. יש המון צורות לעשות את זה, אז משחק חדש יחסית לא מרחיבה מעבר למשפט הזה, אבל כבר במשפט הזה שהוא נמצא ממש יחסית בהתחלה, בחצי שעה הראשונה, זה Resident Evil Village אגב, זה משפט שרומז לי על מה הולך לקרות בסוף. זה לא רמיזה קשה מדי, ככה שאני כשראיתי את זה לא הבנתי מה רוצים ממני, אני כזה טוב, דפק, כאילו בסדר. אבל כשמגיעים לסוף, אם זוכרים את המשפט הזה וחוזרים אחורה, אז פתאום נופל האסימון וזה מהמם. Out of mind, איך אני יכולה בלי להביא דוגמה מהמשחק שלנו, אז לא רוצה לתת ספוילרים למי שעוד רוצה לשחק, אבל בגדול, אם מדברים עם שלושת העלים החמודים שלנו, שגם היו מהרפרנס, בסדר מסוים, אנחנו מקבלים את המילה פינגווין. אף אחד לא מבין בשלב הזה למה זה מתכוון ומה הולך לקרות עם זה. לא נתקלתי באחד ששיחק ואמר לי, תשמעי, ידעתי. אבל כשמגיעים לנקודה שבה באמת קורה מה שקורה, אנשים מחברים, וזה היה בתור מפתחת מאוד מאוד כיף לראות אותם חוזרים לזה אחורה וככה מחברים את הנקודות. ספוילר לביושוק 1, זה משחק ישן, הרשיתי לעצמי לתת ספוילר לסוף המשחק. מי שלא שיחק, פליז, אל תקשיבו. זה הורס את המשחק, זה הורס את החיים, אל תקשיבו לה. שוקנתי לא להקשיב. 3, 2, 1, נכנסתי. לאורך כל המשחק אנחנו מדברים עם דמות בשם... לאורך כל המשחק אנחנו מדברים עם דמות בשם אטלס, והוא נותן לנו כל מיני הוראות, מנסה ככה לעזור לנו, אנחנו מחשיבים אותו כחבר, אבל לפני כל ההוראה שלו הוא אומר, would you kindly. עכשיו, בתור שחקן, אני עלולה לחשוב שזה אולי איזה figure of speech, אולי זה פשוט משהו שהוא אומר הרבה, אולי זה משהו שנהוג להגיד במקום שהוא מגיע אליו, לא יודעת. כשאנחנו מגיעים לסוף המשחק, אנחנו מגלים שהדמות שלנו בעצם עברה שטיפת מוח עם המילים האלה, והיא שטופת מוח לעשות, שכל פעם שאומרים לה את השלוש מילים האלה, מה שמגיע אחר כך היא עושה. זה היה אחד הפורשדווינג הכי חזקים לדעתי שנתקלתי בהם במשחקים עד היום. מי ששיחק אני מניחה שאתם אולי מתחברים ומבינים. באמת אחת הצורות הכי טובות שיצא לי לחוות את זה by far. אז פורשדווינג כלי סופר חזק. נקודה אחת שאני רוצה להגיד על זה, תיזהרו. תיזהרו עם זה בטירוף. כי אם אתם עושים את זה ברור מדי, הרסתם את המשחק. מאוד מאוד קל לעשות את זה ברור מדי. תנסו לקבל כמה שיותר פידבקים מכמה שיותר אנשים, מכמה שיותר פלייטסטרים, לפני שאתם מוציאים את זה לפועל, כי חבל. טוב, בואו נדבר על כתיבת בחירות. אז אני הולכת לדבר על 3 סוגים של בחירות. בחירה ראשונה, סוג ראשון של בחירות, זה בחירות שהן redundant. בחירות שהן redundant זה בעצם בחירות של אני עושה אותן ואין לזה השפעה בסביבה. אז דוגמה ממשחק דרגון קווסט. בדרגון קווסט אנחנו באיזשהו שלב במשחק מגיעים לנסיכה שלנו, אנחנו איזשהו אביר ואנחנו מגיעים לנסיכה, והיא אומרת לנו, האם תיקח אותי לטירה, אביר יפה תואר שלי? וקופצת לנו הבחירה, כן או לא.
אם אנחנו אומרים לה כן, כמובן, Knight on a Shining Armor, הכל טוב ויפה, היא אומרת, תודה חמוד שלי, יאללה, קח אותי לטירה. אם אנחנו אומרים לא, היא אומרת לנו, but thou must, אתה חייב לקחת אותי לטירה, אני הנסיכה, אתה אביר, זה המשמעות שלך. והבחירה קופצת שוב. כלומר, הבחירה היא רידנדנט, לא משנה מה אני אעשה, בסופו של דבר, כדי להתקדם, אני חייבת להגיד לה כן. עכשיו, זו דוגמה מאוד משעשעת, זה היה אחד המשחקים הראשונים שבכלל עשו דבר כזה, אז זה היה כאילו, וואו. אבל במשחקים היום, כשאנחנו כבר מכירים את הקונספט, והרבה פעמים הבחירות שאנחנו עושים, אנחנו חושבים שהן יהיו משמעותיות, ורק הרבה מאוד אחר כך אנחנו מגלים שלא היה שום משמעות, ולא משנה מה עשינו, זה נשאר אותו דבר. זה בחירות שאני באופן אישי לא סובלת. זה מטריף אותי. אני ישבתי וחשבתי על ההשלכות של המעשים שלי, ובחרתי בצורה מושכלת, ובסוף לא קרה עם זה כלום. אפשר להשתמש בזה כמובן כדי להעביר מסר, אבל בגדול לא ממליצה על הסוג בחירות הזה. ספוילר אלרט ל-Life is Strange, זה ספוילר לסוף המשחק. כן, זהו. שתעני את זה עכשיו. כן. 3, 2, 1, סבבה. אז במהלך המשחק Life is Strange, אגב, גם יש לנו בחירות לכל אורך המשחק, הן לא משנות את הבחירה הסופית של המשחק. שזה גם משהו שטיפה קשה לי איתו, כי עברתי את כל זה, ועכשיו כאילו אתם נותנים לי את אותה בחירה, לא משנה מה. בסדר. זה כן משנה דברים במהלך המשחק, אז זה משמעותית פחות נורא בעיניי. אבל בסוף המשחק אנחנו מגיעים לנקודה של האם אני מקריבה איזושהי חברה, שיכולה להיות גם אינטרסט רומנטי לצורך העניין, או שאני מקריבה עיר שלמה. מוסרית, עוד לפני שסיפרתי לכם על אותה בחורה, סביר להניח שתבחרו כאילו להקריב אותה מאשר להקריב את העיר, אבל אני אעלה שלה ואספר לכם שזאת אחת הדמויות הכי מעצבנות שהצליחו לעשות במשחקים אי פעם. אני לא היחידה אגב, המון אנשים פשוט לא סובלים אותה. אז כשהם מגיעים לשלב הזה זה כזה קל, לכי מפה. אבל אתם יודעים מה? אני חושבת שגם מוסרית וגם מבחינת האם אני אוהבת את הדמות או לא, אחת הסיבות היחידות שאני אבחר להקריב את כל העיר, זה כי מעניין אותי מה קורה אם אני מקריבה את כל העיר. זהו. אני לא רואה סיבה אחרת לעשות את זה, כי הדמות מעצבנת וכי מוסרית זה לא הגיוני. אז, והנקודה שאני רוצה להגיע אליה זה, אל תעשו את הבחירות שלכם ברורות מדי. תיתנו לשחקן לתהות מה מוסרית תהיה נכון לעשות. תיתנו לשחקן להבין, כמובן שבחירות שהן ברורות מדי זה בסדר מדי פעם, בחירות שהתוצאות שלהן זה טוב ולא טוב, וזה ברור לשחקן מה קורה, זה סבבה מדי פעם. לא כל הזמן, ממליצה מאוד להכניס בחירות שהן ככה קצת מורלי גריי מדי פעם, כי אם לא זה פשוט משמעותית פחות מעניין. ועוד ספוילר, House of Ashes, זה ספוילר סופר קטן לאיזו נקודה סופר קטנה במהלך המשחק, לא ממש הורס את המשחק, למי ששואל אותי. 3, 2, 1, סבבה. אז לא כל כך רואים, אבל בגדול, לא חשבתי על שחור על שחור, אבל בגדול מה שקורה פה זה שיש לנו שתי דמויות, הן נשואות, כאילו זוג נשוי, והם, לא יודעת, הולכים איפשהו, הבחורה נופלת למטה, הוא מצליח לתפוס אותה עם איזשהו חבל. בזמן שכל זה קורה, יש איזשהו בחור שמסתובב עם אקדח ומת להרוג את הבחור שלנו. ואז מגיעה הבחירה, הוא לא מצליח כל כך להרים אותה למעלה, מגיעה הבחירה, האם לחתוך את החבל? מוסרית, אנחנו נחשוב שכאילו הדבר ההגיוני לעשות זה לא לחתוך את החבל ולנסות למשוך אותה למעלה. אבל מה אם לא נצליח? מה אם ניפול ביחד איתה? מה אם החבל יקרה? כל המחשבות האלה סביר להניח שעברו לנו בראש בזמן שיש לנו את ה-Quick Time Event הנחמד הזה שהוא סוג של בחירה. והנה הספוילר. אם אנחנו לא חותכים את החבל, הדמות שלנו, הבחור, מת. הוא נורא, מה שנקרא. אם אנחנו כן חותכים את החבל, שתי הדמויות נשארות בחיים. כלומר, הבחירה שבהתחלה הייתה נראית לנו מוסרית, פתאום נותנת לנו תוצאות הרבה פחות טובות מהבחירה שהייתה נראית לנו לא מוסרית, לחתוך את, כאילו, האהובה שלנו למטה למוות. אז זה בחירות שאני סופר אוהבת, אני חושבת שההפתעה שהשחקן מקבל כשהוא עושה את הבחירות והעקומת למידה שלו הרבה יותר מעניינות מאשר
ברור מה יהיה טוב ומה יהיה רע במהלך הבחירה שאני עושה. אז הגענו לחלק הכי חשוב, בניית עולם. אז כשאנחנו מדברים על בניית עולם, יש לזה המון אספקטים. ניסיתי לשים דגש על הדברים הכי פחות ברורים אולי לחלקכם זה כן יהיה ברור, אבל ניסיתי ככה שיהיה כמה שיותר מעניין. תשתמשו בסביבה שלכם. הסביבה שלכם, העולם שאתם בונים, זה אחד הדברים הכי חזקים שאתם יכולים להשתמש בהם. דוגמה, Fullmetal Alchemist סדרת אנימה למי שמכיר, לא ספוילר. יש שם איזשהו עם שנקרא הישיבלים, ובמהלך הסדרה הם מספרים לנו שהישיבלים זה עם מאוד מאוד נוקשה, קצת כמו הרוסים, בווייב שלהם, מותר לי אני רוסיה. הם עם מאוד נוקשה, הם עם עם דת מאוד מאוד חזקה, והם מקשרים את זה לעובדה שהם חיים על אדמה קשה. זה קישור מעולה, אני זוכרת שראיתי את זה והייתי כזה, טוב מאוד, מעניין. אז זו דוגמה אחת. דוגמה שנייה שאני יכולה לתת זה ממד מקס. במד מקס הם נתנו את הסביבה שלהם כסיבה ללמה כל זה קורה. אין מים. הנה, זה הבסיס לכל הסיפור שלי. דוגמה נוספת זה יהיה איך שינוי בסביבה יכול להציג את הסיפור שלי. 2012, יש לי שינויים אקלימיים מטורפים, וזה מסביר את כל הסיפור שלי. אפשר להשתמש בסביבה בהמון דרכים, תשתמשו בה, סופר כיף, סופר מגניב, יכול לתת דברים ותוצאות מדהימות. Soft Magic System ו-Hard Magic System, ולמה אני מדברת על זה? אז בואו נתחיל מזה. אני נותנת את זה כדוגמאות, כי זה דוגמאות מאוד פשוטות ומאוד ויזואליות להבנה, ל-Soft World Building ו-Hard World Building. אז זה ככה הבסיס של למה אני הולכת לדבר על Magic System. אז Soft Magic System, כשאנחנו מדברים על זה, אנחנו מדברים בעצם על מערכת קסם שהיא קצת כאוטית. כלומר, החוקים לא ברורים כל כך לשחקן ולצופה שלנו. דוגמה טובה לזה תהיה הארי פוטר. בהארי פוטר, כל פעם שג'קי רולינג רצתה לפתור איזו בעיה שאולי לדמויות שלה היו, היא יכלה להמציא קסם חדש. היו כמובן קצת חוקים, בכל מערכת קסם בסופו של דבר יש קצת חוקים שברורים לשחקן, אבל זה לא היה, או לצופה לצורך העניין, אבל זה לא היה חקוק באבן. כלומר, עכשיו היא רצתה שהארי יצטרך לא יודעת לפתוח איזה דלת נעולה, היא המציאה לזה קסם. קל. עוד דרך שהיא השתמשה בזה מאוד יפה בעיניי זה להציג דמויות חדשות. היא הציגה את לונה, אני לא ארחיב על זה למקרה שמישהו לא ראה או לא קרא, למרות שבספרים זה קרה קצת אחרת, אבל בגדול השימוש שהיא עשתה בסופט מג'יק סיסטמס עם לונה היה מדהים. היא יצרה יצור חדש שלא היה לפני זה בסיפור בשביל להציג את הדמות הזאת. שזה מדהים, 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 זה מעניין, זה הציג אותה בצורה מאוד מאוד מדויקת. אז סיכום של Soft Magic Systems, דוגמה נוספת לזה אגב תהיה גנדלף מ-Lord of the Rings, למרות ש-Lord of the Rings ככלל הוא hard world building, לעולם שם יש חוקים מאוד מאוד ברורים, אבל ה-Magic System שגנדלף משתמש בה היא soft, כי אנחנו אף פעם לא יודעים מה החוקים. אנחנו אפילו לא יודעים עד לאיזה רמה וסטמינה הוא יכול להשתמש בזה. אז לסיכום, Soft Magic System זה סיסטם שאנחנו לא בהכרח מכירים את כל החוקים, אנחנו יכולים המון לשחק עם מה שהדמויות שלנו מסוגלות לעשות, ויש פחות הסברים לשחקן, יותר כמה בתור כותבים להתעסק עם זה. Hard Magic Systems זה בעצם מערכות שהחוקיות מאוד מאוד ברורה לי. עוד פעם דוגמה מ-Fullmetal Alchemist. ב-Fullmetal Alchemist יש עיקרון שהם חוזרים עליו לאורך כל הסדרה, ואפילו בפרקים הראשונים יש כזה איזה פתיח שחוזר על זה כל פעם, עיקרון השוויון. כל מה שאני בונה, אני עכשיו בניתי את הציפור החמודה הזאת, המטריאל שהשתמשתי בו חייב להיות זהה. כלומר, החור הזה מסביב. מה שיפה ב-Hard Magic Systems זה שאני... רגע, סורי. אוקיי. אז ב-Hard Magic Systems מה שיפה זה שאומנם יש לי חוקים מאוד מאוד ברורים, אבל בגלל שיש לי חוקים מאוד מאוד ברורים, אני גם יכולה להפתיע את השחקן ואת הצופה שלי. כלומר, ב-Fullmetal Alchemist אמרו לי, יש לך את עיקרון השוויון. כל מה שאת לוקחת את חייבת להחזיר. אבל אז פתאום הם שברו לי את זה, כשהיה לי אנשים שפתאום יכולים לקחת בלי להחזיר. ואז איך זה קורה? ואפשר לשחק עם זה ולעשות עם זה המון המון דברים. עוד דוגמה, אי אפשר בלי אבטאר דה לאסט איירבנדר. באבטאר דה לאסט איירבנדר, אז יש לנו את טוף, שהיא כשפית אדמה. לפניה אף אחד לא יכל לקשף מתכת, ואז פתאום היא הצליחה.
וגם לזה הם נתנו הסבר מאוד מאוד הגיוני. כלומר, למה היא הצליחה לקשף מתכת? אז שתי סיבות. סיבה ראשונה, היא לא רואה. היא תמיד הרגישה. וכשהיא נגעה במתכת, היא הרגישה שהיה שם חלקים שהם היו unrefined. ובחלקים שהיו unrefined היה חתיכות אדמה. וככה היא הצליחה לקשף לראשונה מתכת. אז ב-hard magic systems הרבה יותר קל לי להפתיע את השחקן, כי יש לו חוקים מאוד ברורים ואני יכולה לשבור אותם. אבל אני צריכה לשבור אותם באופן הגיוני, וזה הרבה פעמים מה שקשה לי. מעבר לזה שב-hard magic systems, בגלל שיש לי חוקים מאוד מאוד ברורים, אני צריכה גם לא לסתור את עצמי עם החוקים האלה. אז זה גם נקודה שחשוב לזכור. זה כמובן, את כל מה שאמרתי אתם יכולים להשליך על soft world building ו-hard world building. זה פחות או יותר מאוד מאוד דומה, רק שזה היה פשוט ויזואלי ונחמד. ועכשיו הנקודה האחרונה שהיא קצת יותר ברורה, אני מניחה, אבל כן חשוב לי לגעת בה. תיתנו לעולם שלכם backstory. תבנו לו, backstory זה יכול להיות מכמה אספקטים. דוגמה מ-Out of Mind, זו מפה שציירתי, לא יודעת, שלשום בלילה. בגדול, זה הכפר ההתחלתי שלי. אני בחרתי למקם אותו בדרום המפה, ממש בקצה של המדינה שלי, כי אני רציתי שהדמויות שלי שם יהיו דמויות שהן יותר פריפריאליות, דמויות שהן יותר, קשה להן לתקשר עם המרכז, כלומר, הם לא יוצאים כמעט מהכפר, רובם נמצאים שם כל הזמן, ואת הקפיטל שלי שמתי יחסית קרוב לים, כי זה הקפיטל וזה הבירה שלי, ואני רוצה שהיא תהיה ממש סופר מסחרית, ושיהיה שם את רוב האנשים והעבודה. האי-הסדר הזה, בסדר, זה מתקשר לאיזה נקודה של backstory של כמה דמויות מסוימות, אז אני לא אגע בזה, אבל גם את המפה שלי אני דואגת שהיא תתקשר ל-backstory של הדמויות, ואני דואגת שהיא תבנה לי את ה-backstory של כל הסיפור, בסופו של דבר כל הדברים האלה עוזרים לי. השחקן שלי מתחיל מפה, אני יודעת שהוא צריך לעלות למעלה כדי להגיע לקפיטל בסופו של דבר. או לצורך העניין, אם יש לו משימה באיסט דזרט, אני יודעת ויזואלית איך זה נראה. אני יכולה לשקף את זה לשחקן, בין אם זה במילים, בין אם להראות לו את המפה בפועל, במיליון ואחת דרכים. סקיירים, איך אפשר לדבר על world building בלי סקיירים, הם עשו את זה בצורה הכי טובה שיש בעיניי. עד היום מאוד מאוד קשה להתחרות איתם, בין אם זה בסיפורים של דמויות, בין אם זה בסיפורים של גילדים, הם גם משתמשים בסביבה שלהם בצורה מדהימה, בין אם זה כשאנחנו מדברים על הדרקונים ועל כל העבר של הדרקונים, ויש לנו את הדרגון פריסטס וכל מה שקרה שם, הם עשו את זה בצורה מדהימה. מי שעוד לא שיחק ועוד לא קצת נכנס יותר לעומק, אני מאוד ממליצה, כי אפשר ללמוד מהם המון, על כל דבר שלא רוצים. אבל זה משחק טריפל איי מאוד מאוד גדול, יש להם צוותי כותבים ענקיים, אז בואו נדבר על דברים קצת יותר קטנים. אנדרטייל, משחק אינדי. גם הוא הצליח בצורה מדהימה להציג את הדמויות במשחק, להציג ערים שלמות ולגרום להם להרגיש חיות. והוא הצליח להציג את כל הסיפור של המקום הזה בצורה הכי טובה שיש, ולגרום לשחקן להיכנס לזה מהרגע הראשון. מי שלא שיחק, מאוד ממליצה. ומשחק שהוא קצת יותר casual, משחק שקצת יותר אנשים יכולים להתחבר אליו. סטארדיו ואלי. סטארדיו ואלי זה משחק שהוא סוג של פארמינג סימולטור, אבל גם שם המפתח, אם אני לא טועה, אפילו המפתח היחיד, מעבר לפארמינג סימולטור הזה שהוא עשה, הוא גם כתב דמויות ומערכות יחסים בין הדמויות, ובקסטורי מטורף לכל המקום הזה. אני בעצמי לא סיימתי את המשחק עדיין, יש לי עוד הרבה לגלות. אז בכל משחק בסופו של דבר שלא נעשה, אנחנו יכולים לשלב שם סיפור, גם אם זה סימולטור פשוט, שהוא יחסית קזואלי. זהו. אז יש פה את ה-QRs ל-Out of Mind, Current Attacks, ולאסטים שדיברתי עליהם קודם, שזה ה-Worksheets והמודל 5 התכונות. אז מי שרוצה, זה פה. אני אחזור לשקף הזה עוד שנייה. שאלות? ונחזור.